החלטנו להביא ילד. ותגידו, אתם רוצים לגדל אותו תא כאן, בשכונה? כן, כן. גם השכונה הזו ממש משתנה. אתה יכול לא להישען על העץ? סליחה, גבר. תוך שנה-שנתיים מהאזור הזה טירוף. קראת נאום הקיזונה? חתיכת פשיסט! זהר ממקום! הפליט הזאת, זה הפליט. תנסה לעצור אותי. אני מקפיצה. יא אבא מדהים. הזרע יש לי הרבה.